איפה אני? אני רק זוכר שנרדמתי באמצע טיסה. אני עדיין בטיסה. כן, סליחה. אתה זוכר במקרה איך קוראים לי? כן, אתה זוכר, אז מה השם שלי? כן. כן? אתה עצוב? אתה עצוב? מה אנחנו עושים כאן? המטוס התרסק! לברוח! לברוח! נו, אז נמשיך לכם. נשאר ביחד, בואו, אחריך. צריך להישאר ביחד. ככל שנשאר יותר רבים ביחד, יהיה לנו סיכוי יותר גדול לשרוד. קדימה, איפה אנחנו צריכים להיות? קדימה, יש לנו רובה. לא יודע איך השגתי רובה, אבל עדיין. מה זה הבניין הזה? אנחנו צריכים להגיע אליו. אני הולך למגדל הזה. יש לי סכין. אין לי אמונה. איך? יש לי סכין. בום! אל תרביץ להם אוכל, זה לא יפה. אחרי זה אתה יכול לאכול את האוכל הזה. אוכל ועוד אמו. איפה כולם? לא אמורים להיות כאן? כל כך הרבה אמו. אומייגאד. זומבי! כבר עד שעשיתי את חדשה. עוד אמו. איך? אבל לפני רגע היה בה. עזוב אותי. אני מגן עליך. קדימה, כנס! זומבי! הצילו! זה כאילו זה אפוקליפסת זומבים! אני רץ על נפשותי! הצילו! עזרו לי! היה! אני רוצה לצאת גיבור, אני לא רוצה לצאת גיבור, אני אומר לך, היה! אני רוצה לעוד ואני אומר לך, אני לא רוצה להיות פה. מצטער, לפעמים שאני לוחץ אני נשאר. איפה? אנחנו מתים כאן. הצילו. פעם שואו את ידיים בצעות וכלב עם פעם שואו. זהר מאחוריך. החרב שלי נשברה לה. הצילו. אני מפחד, אני רוצה להימה. כן, אני מפחד. אני בא. אומייגאד, כמה דברים יש כאן. אני לא מפחד להילחם ועכשיו כאן בזומבים. אני מבין שני אחים. מהר.
יש לי שוטגן. מאחוריי. איפה את? אני לא רוצה כל אחד לעצמו, כי אנחנו לא טובים לבד. אנחנו חייבים כולנו ביחד, כי אז אנחנו כאילו אחד. הנה אתה. אוקיי, שלושתנו כאן ביחד. יש לי כל כך הרבה דברים שלנו. שוטגן, בום! בום! שיט. לא טענתי את הנשק, לקחו לי את הנשק. פספסתי, עשינו! תמציא, למה אני לא רואה? מי הורג אותי? אני מקווה שהיא תשרוד את זה עד הסוף. אני חושב היא בקצה. קדימה, את חזקה, את מסוגלת. אני חושב שהיא היחידה, ועדיין, גם אם את לא לבד, הכל אפשרי. אני חושב שאני הייתי בין האחרונים ששרד. לא. אוקיי. אני מקווה שנהנתם מהדבר הזה, זה מטורף. כן, נכון, זה מטורף. אני הצלחתי לשרוד השני הכי הרבה. זה היה פשוט היה לי עיוורון, עשיתי את עצמי, כאילו אני לא יודע מה קרה, איפה אני. ועשיתי משחק כזה, ועשיתי על הסרטונים, שרדתי 73 זומבים. קלינג. היה לי המון דברים ורציתי לתת אותם לכולם שנשרוד כולנו יחד עד הבוקר, וידעתי מה צריך לעשות. התנהגתי כאילו אני לא יודע ואני מפוחד ואני טוב. כן, זה היה הסרטון שלי, ולא אמרתי את שמי בהתחלה כי לא רציתי שתחשבו שזה פעם ראשונה, רציתי שתחשבו שזה פעם ראשונה שלי, וכאילו זה באמת מה קורה לי באמת. טוב, אז מקווה שנהנתם. ביי.